שלום רב חברות וחברים, שמי נועם רפפורט וברוכים הבאים לחדר העבודה שלי. וגם הפעם אני אקח אתכם לקלאסיקת רוק ברורה וידועה, קלאסיקה שהפעם היא לא סתם, של שוטרים מאוד קשוחים, 3 שוטרים בלהקה שנקראת משטרה, פוליס. ואני מדבר על הלהיט הראשון שלהם שנקרא רוקסן. ובכן, להקת פוליס הוציאה עוד לפני כן תקליטון בשם פול אאוט עם הגיטריסט המקורי שלה הנרי פדובני, אבל התקליטון ממש לא הצליח, ולעסק צורף גיטריסט רביעי בשם אנדי סאמרס, שניגן לפני כן עם אומנים כמו אריק ברדן ולהקת סופט משין, אבל במהרה פדובני נבעט מהלהקה, וזו נשארה כשלישייה, ופה למעשה מתחיל הסיפור. החברים נכנסו לאולפן סארי סאונד, שהיה מחוץ ללונדון, זה היה בינואר 1978, הקליטו את השיר הזה עם מפיק בשם נייג'ל גריי, שהיה גם הבעלים של האולפן, וסטינג, שהוא הבסיסט והזמר של הלהקה, הוא לא חשב שזה יהיה להיט, אבל המנהל של הלהקה, מיילס קופלנד, שהוא במקרה גם אחיו של המתופף סטיוארט קופלנד, החליט אחרת. השיר הזה יצא על גבי תקליטון, ולא היכה עדים. אבל בפעם השנייה שהוא יצא, בשנת 1979, פה כבר היה סיפור אחר, ואז הוא אפילו הגיע לארצנו, וצעד במצעד של גלי צהל. הוא נכנס לפינה לשיפוטכם של גלי צהל במאי 1979, ושבועיים לאחר מכן זה הגיע למקום ה-15 במצעד, ומשם זחל כלפי מטה, אבל עדיין נשאר קלאסיקה ברורה. אז מה שנעשה, אנחנו נצלול עכשיו אל תוך אותה רוקסן, והנה זה מתחיל, אז בואו נצא לדרך. הנה. אוקיי, הפתיחה הזו מאוד ברורה, אבל בפנים קרה איזו תקלה מעניינת שהפכה להיות חלק מהצליל הברור של אותה פתיחה. אני מדבר על זה שסטינג ניגש להקליט את השירה שלו, אבל הוא התיישב בטעות עם עקוזו על הקלידים של הפסנתר שהיה באותו חדר. הוא חשב שהמכסה של הפסנתר סגור, אבל לא היה כך. נשמע צליל של פסנתר, ואז שומעים אותו צוחק. וזה הולך כך, שימו לב. עכשיו נשמע רק את הפסנתר ואת סטינג הצוחק, ואז תשמעו את זה הרבה יותר ברור. הנה, זה תכף מגיע, הפסנתר. עכשיו אתם יודעים מה קרה שם. אוקיי, בוא ניתן לסטינג קצת לשיר לנו. Roxanne, you don't have to put on the red light. Those days are over. You don't have to sell your body to the night. עכשיו רק הלהקה. הבאס של סטינג עם הפרט, בס עצבני כזה, שימו לב. הוא שומר על הקצב בין הצלילים עם מיתרים חסומים, קוראים לזה. קולות רקע. Roxanne, Roxanne, נוסיף את סטינג. Roxanne, put on the red light. Roxanne, put on the red light. Roxanne, put on the red light. Oh. אנדי סאמרס, בואו נשמע מה יש לבחור להגיד. גיטרה מאוד חסכונית ומאוד אפקטיבית. בואו נשמע רק את התופים של סטיוארט קופלנד. בחור פשוט פנומן.
קצת קולות רקע. אנדי סאמר. והנה קיבלתם הצצה לתוך רוקסן. מעניין מה יהיה הפעם הבאה, מה יהיה השיר הבא שנפתח לכם את הערוצים שלו כך. תעקבו אחריי בערוץ שלי פה ביוטיוב, כנסו לאתר שלי נועם רפפורט עם בלוג מפנק, כנסו למגזין שלי בפייסבוק קרוב לקצה, וכמובן תהנו ממוזיקה. אז נתראה בפרק הבא. להתראות.